מורים בחסידות. תגידו מה? תגידו מי? קבלו את רוב את מי? שלום לכולם, מה שלומכם? היי, הכל בסדר? מה שלומכם? עכשיו בוא נתחיל? אז בואו נראה כולם ידיים למעלה גבוה להביא, ובואו נמחא כפיים חזק. איזה נפלאים אתם, שלום, מתחילים. היי חברים, שלום לכם, זה כל בכיף, נשיב איתכם. כי אני לא רואה לי, זה הכל וזה